Hai Tuka. Hai Dami, kale. واي وزلت تودا وزلت ما شي خلاص طلعتي ولدك كان اخويا بتوت اخويا بتوت اخويا بتوت نو انا وتا שלום לדני, תודה לילדה שלך. עכשיו אנחנו הולכים לקרוא לראש הממשלה. היי, מזל טוב. היי, בנימין. מזל טוב. מזל טוב. שלום, מה שלומך? דני, שלום דני. אני כאלה בת 20. וואו. אנחנו רואים איך שהזמן עובר. 12 שנה. איך שהזמן עובר. אנחנו איתה כבר ממש כבר 11 שנה, נכון? 11, כן. מגיל 9, 12 אפילו. כן. נכון. הזמן טס. אבל מיקה הכי מתוקה בעולם, בעולם. יום הולדת. אה, וואלה. וזה אנחנו עושים רק למשפחה, ועשינו לך, את היחידה? חוץ מארבעתנו. אז בואי, אני רוצה שתעמדי כאן, תראי מה שעשינו לך. וחוץ מכל שאר הקטנות. אבל תדעי לך כאן, על הקיר הזה, יש רק לנו, למשפחת נתניהו, כי זה נורא נורא אישי במשפחתי. אבל החלטנו לעשות לך את זה. מיקה, אנחנו חוגגים איתך את השנה ה-11 שאנחנו בעצם ביחד. נכון. ורואים פשוט את הנשמה שלך ואת האצילות שלך ואת המשפחה, ואנחנו... את השכל, חוכמת ה... הכל. חוכמת הלב וחוכמת השכל. הכל. פשוט ילדה חכמה. תודה. היא כבר אישה צעירה, ואנחנו מאוד מאוד... אתה יודע, בשבילי היא ילדה, כמו שאני חושבת בשבילי ילדה. בשבילה אבנר הוא התינוק שלה, כן? כן. אבנר אישה לתינוק. הוא אומר לי תינוק קצת גדול. אני חושב שאת התינוקת שאת המדרצת. נכון, את התינוקת שלנו. והילדים שלנו רואים בך אחות הצעירה שלהם.